שמי דרורה, הגעתי ליוגה אחרי הרבה מאוד סוגים של טיפולים בכאבי גב, שלאורך שנים, לא מהיום, כל טיפול השאיר איזה שהם עקבות, לפעמים עזר ולפעמים כלום. ומה שקרה, אני סובלת מבלטים ופריצת דיסק אחת, ואחרי לא האמנתי שהיוגה הספציפית הזאת, יוגה טיפולית לגן, כל כך תעזור, עד כדי פשוט העלמות של הכאבים. חיזוק של שרירי הגב, מרגישה את זה חזק מאוד וגם הבטן, ויציבה, מתיחות, וכל זה פשוט עשה את העבודה. ואני שמחה מאוד לספר שזהו, שיפור עצום.